יש 3 דברים שעליכם לשנות בחיים, והם מפריעים לכם במערכות יחסים, בקריירה, באושר, בהתקדמות שלכם. הראשון, אתם חושבים שהבעיה היא קבועה. לדוגמה, אחרי שחוויתם מספיק אכזבות, המוח שלנו לא רוצה להתאכזב שוב. אז הוא רואה את זה כבעיה קבועה. סוד קטן, שום דבר אינו קבוע. שום דבר אינו נצחי, הכל משתנה. הכל בסופו של דבר מסתיים, ומשהו מתחיל חדש. זה חלק מהחיים שלנו שתדעו את זה. כמו עונות השנה. והשני, יצירת התניות והכללות. לדוגמה, המערכת יחסים שלי לא טובה, כל החיים שלי נראים נוראים. או כולם נראים ככה או אחרת. אנחנו שוכחים גם להסתכל על חצי כוס המלאה בכלל. שאנחנו בריאים, אנחנו נושמים, יש לנו קורת גג, אנחנו עובדים, אנחנו קמים כל בוקר. והשלישי הוא לא אישי. זה הרגע שאנחנו לוקחים את הבעיה והופכים אותה לאישית שלנו. אני לא מספיק יפה, אני לא מספיק טובה, אני לא מספיק חכמה, אני תמיד הורסת את הכל. אתם מתחילים להאמין בזה, וזה הופך לנבואה שמגשימה את עצמה. אז קחו את כל השלישייה, ותנסו לעבוד עליה, שלא תהיה עוד בחיים שלכם.